שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, 12 למרץ 2016. קודם כל, שבת שלום, איזה יום נעים יש לנו היום במרומים. עברה לי מתקופה לא כל כך קלה בזמן האחרון, זמן של המון רגישות, והזמן הזה בעצם ממשיך, אבל יש לנו ככה וויקנד באמת שאנחנו יכולים ככה לאגור בו כוחות ולחבר את עצמנו למתנים, וככה זה היום, גם כן עם הירח המקסים הזה בשור, הוא עושה שישית לנפטון. זה יום שהוא מצוין ונהדר לפרויקטים אומנותיים, לפרויקטים רוחניים, ליציאה חוצה לטבע, להנאה בסביבת אנשים. יכול להיות יום מאוד נעים, ויום שחשוב לאגור בו כוחות, באמת ככה לחדש כוחות. בערב, יותר נכון ככה בסביבות 10 בלילה, יש 150 לשבתאי, זה זמן שהוא יכול להיות קצת רגיש מבחינת היחסים שלנו עם גורמי סמכות. יש גם הרגשה שאנחנו רוצים שחלק מהאחריות שיש לנו על הכתפיים כבר תרד. אנחנו צריכים קצת לשחרר, קצת להוריד מהאחריות שיש לנו על הכתפיים, ואנחנו יכולים להרגיש את זה בשבת בערב. ולהיזהר מחיכוכים עם גורמי סמכות, עם אנשים מבוגרים מאיתנו ביום שבת בערב. בלילה יש משולש לפלוטון, זמן של הרבה מאוד אנרגיה, ישפיע לנו על החלומות, ומי שלא הולך לישון, מן הסתם ייהנה מערב, או יותר נכון, לילה מעניין. ונוס, כוכב האהבה, כוכב הסיפוק שלנו, כוכב היחסים, נכנסת היום לדגים, מצטרפת לכל החגיגה של הכוכבים שכבר נמצאים שם, ממש יש להם פרטיה בדגים. מה זה ונוס בדגים? ונוס בדגים היא קודם כל הרבה יותר רומנטית, זה זמן שיכול להיות מאוד רומנטי במערכות היחסים שלנו, אנחנו צריכים אבל להיזהר מן האיביות יתר. זה זמן שבו אנחנו יכולים להיות גם יותר מדי אוטופיים לגבי מערכות היחסים שלנו, ואנחנו צריכים לשים לב לזה ולראות את האנשים כמו שהם ולא עם משקפיים ורודות מדי, כדי שלא נתעורר בהתפקחות כואבת אל תוך המציאות. ונוס בדגים גם אין לה הרבה גבולות. כלומר, אנחנו יכולים מרוב הרצון שלנו להרגיש אחד עם העולם ולהיות באהבה, להיות באחדות, אנחנו יכולים קצת להוריד את הגבולות יותר מדי ולתת לאנשים שלאו דווקא מתאים להם ומגיע להם להתקרב אלינו לאורה, להיכנס לשטח האנרגטי שלנו. אנחנו צריכים לשים יותר גבולות ויותר מחסומים ולהיות יותר ריאליסטים בזמן הזה, כי ונוס בדגים היא לא כל כך ריאליסטית והיא מטשטשת גבולות. ויש שאלה של איפה אני נגמר והשני מתחיל. עוד דבר של ונוס בדגים זה שהיא יכולה לתת המון עד כדי כך שהיא מבטלת את עצמה. אז אנחנו צריכים לשים לב לא לבטל את עצמנו בתוך מערכות היחסים שלנו, אלא להגיע למשהו מאוזן ובריא בחודש הקרוב. תודה רבה שהקשבתם ושיהיה לנו אחלה שבת. אנחנו נדבר מחר, להתראות.